טוב, אז אנחנו לומדים היום שיחה על פורים. לומדים שיחה על פורים מתוך ליקוטי שיחות חלק מם. זה חלק שיצא, כרך שיצא שנה שעברה. מילואים אחד ושתיים. כל מיני אוספים לדברים שהוציאו. זה החלק האחרון שיש לליקוטי שיחות. חלק מם שיצא שנה שעברה. בהמלצה של הרב גולדברג נתקלנו בשיחה הזאת, מאוד יפה, אוקיי? אז השיחה לוקחת אותנו למצוות של פורים, וחידוש מאוד מאוד מעניין של הרב, מפתיע, על השמחה של פורים בהמשך. אוקיי, אז לחיים לחיים, יהיה פורים שמח כל השנה. אמן. אברהם, כדאי שאתה תעשה על מיוט, כי זה אצלך עושה תמיד רעש. לא בכוונה, אבל... מה לגודך? כתב הרמב״ם בהלכות מגילה, כיצד חובת סעודה זו, סעודת פורים, שיוכל בשר ויתקן סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו, ושותה יין עד שישתקר וירדם בשכרותו. וכן חייב אדם לשלוח שתי מנות בשר, או שני מיני תבשיל, או שני מיני אוכלין, לחברו שנאמר, ומשלוח מנות איש לרעהו, שתי מתנות לאיש אחד. אוקיי, עד כאן הרמב״ם הלכות מגילה, שאתם, אפשר לראות שמה ההגדרה של רמב״ם למה צריך להיות בסעודה, האדם צריך גם לשתות עד כדי שכרות ולהירדם, ולשלוח מנות, ומה זה משלוח מנות. והנה, אומר הרבי, מדאבי, הרמב״ם החיוב דמשלוח מנות בהמשך לחיוב סעודה בהלכה אחת, משמע דשני החיובים שייכי עדדה, שהם שניהם קשורים אחד לשני. אתה שולח מנות, ושני יהיה מה לאכול. אז זה אחד, כן, אחד הסיבות למשלוח מנות, זה כדי לאפשר לשני. אבל לא לפי הסדר, אם בן אדם ישתה יין, ואז הוא יהיה לו שיכור ולך להירדם, איך הוא עכשיו... הסיבה שהוא כתב סעודה לפני משלוח מנות זה משהו אחר, זה לא כי זה הסדר הכרונולוגי של הדברים. הוא אומר, אתה חייב בסעודה, וכן אתה חייב במשלוח מנות. המשלוח מנות, זה עוד שאלה, אפשר לשאול אותה, אבל לא כרגע. כן, בסדר. לא, אולי הכוונה שיעשה את הסעודה, בבוקר, כמו שעושים המקובלים, מיד אחרי הנץ, הסעודה בבוקר, אז אתה משתחרר, ואז אתה שולח מנות לעבירים. בסדר. אבל פה הוא אומר להשתכר וירדם בשכרותו, זה לא מסתדר כל כך מה שאתה אומר. כל היום. על הבוקר אתה נרדם. טוב, בוא נמשיך. והנה מדאבי הרמב״ם החיוב דמשלוח מנות בהמשך לחיוב סעודה בהלכה. משמע דשני החיובים, שייך ידעת, שייך אחד לשני, סעודה ומשלוח מנות. ואולי סביר עלי, אולי הוא סובר, בתא מצוות משלוח מנות, כמו שכתוב בתרומת הדשן. דהו, כדי שיהיה לכל אחד די וסיפק, לקיים המצווה, כדמשמע בגמרא פרק כמה, דאביי ברבין ורב חנינה ברבין, מחליף סעודתיו להדדה, ונפקו באחי משלוח מנות, אלמא דתמא, משום סעודאי. כן, זאת אומרת, הגמרא מספרת השני חכמים שהחליפו את הסעודות ביניהם, ובכך הם יצאו ידי חובת משלוח מנות. ומה הטעם? כי הסעודה זה, המשלוח מנות זה בשביל לעשות סעודה. אז זה אולי אומר הרבי, זה מה שהרמב"ם מתכוון, שלכן הוא הביא שני הדברים ביחד, גם את הסעודה משלוח מנות. כי הוא סובר כמו הדעה הזאת, שמשלוח מנות זה בשביל שיהיה לך סעודה. וזה מה שעושים בישיבה, נכון? אפשר לראות בהערה 6 למטה, פשוט חתם סופר, מביא טעם אחר, בספר מנות הלוי על המגילה, והוא למען הרבות שלום ורעות. וכתב דנף קמינה, מדהים, אה? בדיוק על זה דיברנו בבוקר, הבאת לי את זה, שקעת החידות. וכתב דווקא מין לדינה בין הנח, בין שני התאים, היין שם, צריך להסתכל שם. וכדומה תרומת הדשן משמע בכמה ראשונים וכו' וכו'. אוקיי, אז אנחנו רואים שיש יש כאלה שסוברים שמשלוח מנות זה בשביל שיהיה לו מה לאכול בסעודה, ויש לנו משלוח מנות בשביל
להרבות שלום ורעות. אפשר להתכוון לשני הדברים. אפשר להתכוון לשני הדברים. ותכף נראה שרבי סובר עוד עניין. אבל לכאורה, אין זה מספיק. דאף, איב, נעימה, אם נאמר, דתא מצוות משלוח מנות הוא כדי לספק לאחר לקיים סעודתו. בכל מקום, הרי זה חיוב נפרד מהחיוב סעודה המוטל עליו. והיה צריך להופיע בהלכה בפני עצמה, למה אתה מערבב אותם ביחד? על הרמב"ם, כן? אם זה שני עניינים שונים, אז תפריד ביניהם. לא, כתב אותם בהלכה אחת. וכן חייב אדם לשלוח שתי מנות. כן, אבל אני אומר, בדרך כלל הלכה עובדת, שכל עניין, עכשיו אתה עוסק בסעודה, אתה עוסק בסעודה. אז אתה משמע שזה עוד מצווה. עוד מצווה. אבל הדרך של הרמב"ם בדרך כלל זה שיש בכל מצווה, יש את הסעיף שלה, את ההגדרה שלה, את העניין שלה, וכאן הוא מצווה. יש הרבה דעות בתורה שאומרים שרשי מישהו שינה אותו והדיר. יש כתב יד שלו, מה זאת אומרת? מה, כן? כן, כתבי יד הרמב״ם. ולהלן כתב הרמב״ם, בוא נראה בהמשך, להלן זה בהלכה אחרת, כן, הלכה י' ז', מותר לאדם להרבות במתנות אביונים מלהרבות בסעודתו ובמשלוח מנות לרעיו. למה? שאין שם שמחה גדולה מופוארה, אלא לשמח לב עניים ויתומים ואלמנות וגרים, שהמשמח לב והאומללים האלו דומה לשכינה, שנאמר על השכינה, להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נתקעים. אוקיי, אז זאת הלכה אחרת של הרמב״ם. משון הלכה זו משמע, זה יסוד חיוב מתנות לאביונים, הוא לא משום מצוות צדקה, אני מוסיף את המילה כל כך, דהיינו למלות מה שחסר אני, די מחסרו אשר החסר לו, ורק שבפורים מתווסף החיוב לחפש ולמצוא עניים כדי לקיים מצוות צדקה, וגם לא למען שיהיה עניים כדי לקיים סעודת פורים, אלא עד החיוב הוא לשמחם על ידי נתינתו. זאת אומרת, מהרמב״ם הזה משמע, שלמה כדאי לך להרבות במתנות אביונים יותר ממשלוח מנות, כדי לשמח את האביונים. אם ככה אין מסכמינה, בין לשמח אביונים, בין לשמח את חברך, לא, יש פה עניין, קודם כל נכון, שצריך לשמח את כולם, אבל אלה אנשים שבמיוחד קשה להם לשמוח, כי הם אלמנות, כי הם יתומים, הם אביונים, ולכן אנחנו, הרמב״ם אומר, תיתן להם תרבה מתנות לאביונים, כי ככה אתה מרבה את השמחה שלך, שלהם על ידי הנתינה שלך. בסדר? אוכל פה, מתנות זה מתנות אביונים לכאורה, זה כסף, אתה יכול גם מנות. אוקיי, אז אנחנו רואים שפה הרמב״ם כותב שזה עניין של שמחה בכלל, המתנות לאביונים. בואו נמשיך הלאה. איך הרב תופר לנו פה תיק. שיחה יפה. אבל אני חושב ששני הטעמים שובו כאן, הם טובים לכולם, כולל לאביונים, אלא מה? לאביונים יש אולי עוד עניין נוסף, שאין להם, חסר לי פה איזה דף, אני מצטער אברהם, חסר לי פה דף להראות לך. כן. יש שני תמים למשיוח מנות. לשמח את זה את זה, ושיהיה מה לאכול. אצל האביונים זה אותו דבר, אלא שם יש עניין יותר לעשות את זה. כי א' הם לא כל כך שמחים, ב' הם אביונים, אז יש עניין לתת להם באופן מיוחד. אנחנו, נכון. אבל בעיקרון זה אותו דבר. אנחנו לא... אבל זה נראה כאילו זה מצווה, יש משלוח מנות יש פרעו, יש מתנות לאביונים, זה נשמע כאילו זה בכלל משהו אחר לגמרי, אבל מה שאנחנו שומעים פה, זה בעצם אותו טעם, אלא מה, הם זקוקים ויותר... יותר משלוחי מנות. אין להם שמחה כל כך, ובאמת אין להם. טוב, אז בואו נראה. לא? יכול להיות, בואו נראה. תודה. הלאה. ואחי מפרש בריטבה, בפירוש הברייתא, דמגבית פורים לפורים, ואין מדקדקים בדבר, זה ברייתא, מפרש הריטב"א את הברייתא, וזה לשונו פירושו בירושלמי, שכל הפושט ידו ליטול בפורים, ייתנו לו. לומר שנותנים לכל אדם, ואין מדקדקים אם הוא עני וראוי ליתן לו,
שאין נתינה זו מדין צדקה גרידתה, אלא מדין שמחה. שהרי אף עשירים יש, אף לעשירים יש לשלוח מנות. אנחנו רואים שגם הריטב"א הולך שבעצם פה יש עניין של שמחה. הוא מדויק מה שהוסיף הרמב"ם בהלכה זו, יתומים ואלמנות וגרים, בהמשך לעניים, ולכאורה, אם הם הנצרכים, הרי הם כלולים במה שכתוב, מה שכתב עניים. ואי אינם נצרכים, איך יקיים במצוות מתנות לאביונים, על יתומים ואלמנות וגרים? אלא שלשיטתו של הרמב״ם, גדר מצוות מתנות לאביונים הוא לסמכן. לאחי, ולכן מונה בפני עצמו סוגי האומללים, שיש להם סיבה נוספת שהם צריכים לשמחה, לא רק מחמת עניותם. אם אני לא טועה, הרב אריה לוין היה הולך בחגים, הרב אריה לוין היה לו לפני כל חג, והסיבוב אצל אלמנות, לשמח אותם. למרות שהמצב הכלכלי היה בסדר גמור, אבל עצם זה שבן אדם לבד, זה קשה לו. זה לא מזיק שיש כסף, אבל שלמנה היא בצער. ואכן... בגרים. אכן, נכון. אין לו קרובי משפחה. אין לו קרובי משפחה, והמשפחה שלו לא כל כך אוהבת את המהלך שהוא עשה, זה לבד. אכן, מדברי הרמב״ם בהלכה זו משמע עוד יותר. לא רק שמצוות מתנות לאביונים בעיקרה היא כדי לגרום שמחה לצרכי שמחה, אלא שכל שלושת החיובים, הסעודה, משלוח מנות ומתנות לאביונים, ביסודם אינם אלא חיוב אחד של שמחה. וכיוון שהשמחה הכי גדולה ומפוארה, אבי על ידי זה שמשמח לב אומללים, לאחי מוטב, לכן מוטב להרבות בה, במתנות לאביונים, להרבות בקיום מצוות שמחה לסעודתו, ומשלוח מנות לרעך. זאת אומרת, לפי הרבי מסיק מדברי הרמב״ם, שכל המצוות זה שמחה. ולמה כדאי מכל המצוות להרבות מתנות לאביונים? כי שם השמחה הכי גדולה. צריך ביור. פחות שמחה, ואתה בזה שאתה שולח, תיתן להם. הוא גם אמר בהתחלה, שמשמח לב ומלם, האלו דומה לשכינה. כן. הוא נתן להדגיש את זה. תכף נראה למה, תכף נדבר על זה. בתריך ביור, דלכאורה החיוב להיות שמח על ידי סעודה ומשתה, והחיוב לשמח אחרים על ידי מנות ומתנות, שני עניינים נפרדים הם. והראשון מתקיים על ידי רגש של שמחה בליבו של המקיים, והשני על ידי גרימת שמחה לזולתו. ועמי ומדוע ערבם היה הרמב״ם יחד. אז אתה רואה, שאם אתה מזרח את הבנים שלה, כבר... אבל זה כל אחד. הכבוד הוא ידע לבנים שלך. גם השני וגם בואו נראה. ובהלכות יום טוב, בעניין מצוות שמחת יום טוב, כתר הרמב״ם כך, הרמב״ם מצטט אותו. וכשהוא אוכל ושותה, חייב להכיל הגר ליתום ולאלמנה, עם שאר העניים המוללים, אבל מי שנועל דלתות חצרו, ואוכל ושותה הוא ובנה ואשתו, ואינו מכיל ומשקה לעניים ולמרי נפש, אין זו שמחת מצווה, אלא שמחת קרסו. רמב"ם מפורסם, ממש לא נעים. כמה הם מחפשים? הרי דגם מצוות שמחת יום טוב? הרי מה רואים מהרמב"ם הזה? דגם מצוות שמחת יום טוב, כולל את החיוב לשמח עניים ואומללים. אולם, הרבי מבדיל. אתם אחי פירושו, שם ככה פירושם. מי שעושה פעולה זו לשלול שמחת יום טוב מעניים, ונועל דלתותיו, הרי מוכיח שכל שמחתו אינה לשם מצווה, אינה לשם מצווה, כי אם למלא תאוותו, אתה דואג לעצמך. אבל אין עצם החיוב שמחה מותר עליו, מחייבו לשמח מוללים. זאת אומרת, שמלשון הרמב״ם, הוא לא אומר לך, אתה לך תשמח את האביונים ואת זה ביום טוב, הוא רק מזהיר אותך, שאם תסגור את הדלת ולא תיתן להם, אז דבר חמור מאוד. אבל כאן בפורים, מבואר מלשון הרמב״ם שחיוב שמחת פורים של עצמו, אחד הוא עם חיובו לשמח רעב ולשמח נדכאים, וצריך להסביר למה. עוד יש להעיין. עמי, מדוע הביא הרמב״ם כאן
שם שמח לב האומללים האלו דומה לשכינה, שאתה אמרת, שמת לב שהוא אמר. דרב הלכות מתנות עניים, מביא כמה מעלות גדולות בנוגע למצוות צדקה בכלל, ואילו זה דומה לשכינה, אינו מובא שם. אף שהכתוב לחיות רוח שפלים, הובא שם לעניין אחר. ומשמע, זה עניין זה שייך במיוחד למתנות לבנים בפורים, שמה? שאתה דומה לשכינה. וצריך ביור, לכאורה, שייך בכל אופן, בכל זמן, שמקיים מצוות צדקה. לכאורה, מה אתה אומר? שיש הבדל בין צדקה למתנות לאביונים. שבצדקה זה לאו דווקא דומה לשכינה, ובפורים, אתה לא יודעים, זה כן דומה לשכינה. למה? גם צדקה, גם צדקה. אגב, צדקה זה לא היה בריאות לעניים, זה היה אדם שזה נופל. יש עניין גם לתת לו צדקה, נכון? שהוא יתרומם חדרה. נכון. שהוא אפילו לא נופל. עוד לפני שהוא נופל. הוא זקוק עכשיו למזומן, אבל יש לו מיליונים. נכון. כן, צריך ביאור לשיטתו, בכל שלושת החיובים, סעודה, משלוח, מנות ומתנות לאביונים, צמודים ומאוחדים במצוות שמחה כנל. מהי, מדוע כולל סעודה ומשלוח מנות בהלכה אחת? ואילו מתנות לאביונים, כתב בהלכה בפני עצמו. כן, ראיתם את זה. כאילו, אם כל אחד זה עניין בפני עצמו, אז תפריד ביניהם. או אם כולם לשמח, אז הלכה אחת. אבל הוא מפריד, הוא שם את המשלוח מנות עם סעודת עם הסעודה, ומתנות לבנים בנפרד. אם זה היה... צריך ביור, אם, זה אם, מה זה. אם לאביונים היה ביחד עם הסעודת, אז המשלוח מנות יש את העניין הזה, ורק שזה, אבל רצה להדגיש שמה, שתרבה לתת לאביונים אשר לעצמך ולחברך. אבל עדיין יכול לעשות זה ביחד. כמו שהוא עשה סעודה וכן זה, יכול לעשות וכן מתנות לאביונים, וכדאי שתרבה בזה יותר מזה. אם זה שלוש עניין סעודים ככה. שלוש עניין, אז אין עניין מיוחד. בסדר, אני אתן גם להם, אבל לא שיש עניין. מה הוא הדגיש פה כל הזמן? תרבה לאביונים ולא לקרסך, נכון? אוקיי. לכן הוא עשה את הפרדה. אז בואו נראה. בואו נראה. בואו נראה מה הרב אומר, מה שאנחנו אומרים זה יפה, זה יפה, יכול להיות שזה גם מה שהרב יענה, ואני רואה בכל זה הוא בהקדים, אוקיי? והנה, ערב טוב, הרמב״ם שם כתב, כיצד חובת סעודה זו, סעודת פורים, שיוכל בשר ושותה יין עד שישתכר, נכון? וירדם בשחרותו. והיינו שפסק כה דרבה, מה רבה? רבה אמר בגמרה, חייב איש לבסומה בפוראי, עד דלא ידע, בן ארור רמן לברוך מרדכי. ובסוגריים דלא כשיטת רבנו אפרים המובא במאור, שדינו של רבה נדחה, מעד הקם רבה ושחת אל רבי זרע. אחרי הפסק הזה, הוא סופר את הסיפור של קם רבה ושחת רבי זרע. בנו אפרים אומר, מכאן לומדים שזה לא, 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 לא לעשות חייב אנשים. אבל, כן. ואז הוא רצה בשנה הבאה לעשות אותו כן, דבר. כן. יש אומרים שזה לא שחידה ממש. אבל אנחנו, כן, יש שיחה שלמה של הרבי הזה. שיחה של הרבי מאוד יפה, על זה למדנו אותה בעבר. מאוד, שיחה מאוד יפה, חייבים ללמוד אותה לפני זה, מאוד מאוד יפה. אבל לא עכשיו. הנקודה שרואים שהרמב״ם פוסק, שכן חייב להשתקר. אתה רואה, הוא אומר, וחייב, מה הוא אומר? שותה יין עד שישתכר, וירדם בשחרות. אני לא מסוגל להשתכר. כן, לא כולם זוהר. ובביאור השיעור של עד לא ידע נאמר הרבה. יש לך, יין, בא, בית יוסף, הוא בא וטז וכו'. אומרים שאי אפשר לקלוט את האורו של פורים, אתה לא ברמה של... בוא נראה. והרמב״ם פירש שירדם בשחרותו. דיינו שישתקר. רצונו לומר, וכשהוא משוקע בתרדם... אבל... זה שותה גם מלא. זה שותה בטט. רצונו לומר, וכשהוא משוקע בתרדמה, הרי אינו יודע. זאת אומרת, הוא נרדם, ואז עכשיו הוא באמת לא יודע, בין זה לבין זה, בחלומות לא יודעים. וכבר תמו בזה איך שייך חיוב להשתכר, ובלשון את האורחות חיים, וחייב אדם לבסום מבוריה שלא ישתכר, שהשחרות איסור גמור, ואין לך עבירה גדולה מזו,
שהוא גורם לגילוי עריות ושפיכות דמים וכמה עבירות לזולתו, אך שישתה יותר מלימודו מעט כדי שירבה לשמוח. לימודו זה הרגלו, הרגלו, כמה שהוא רגיל. והרמב״ם גופה בהלכות יום טוב כותב, כשאדם אוכל ושותה ושמח ברגל, לא יימשך ביין, שהשיחות אינה שמחה אלא עוללות וסיכלות, ולא נצטווינו על עוללות והסיכלות. אלא, עכשיו אתה יכול להסתכל, אברהם מצטער שחסר לי, אלא על השמחה שיש בה, עבודת יוצר הכל, ואי אפשר לעבוד את השם מתוך שיחות. מה אנחנו רואים? הרי דשיחות אינה שמחה כלל, אלא עוללות וסיכלות. ואם כן, שואל הרבי, איך פסק הרמב״ם דחייב לקיים מצוות שמחת פורים דווקא דשיחות? אותו רמב״ם שמזהיר אותנו ביום טוב, לא להימשך ביין. הוא גמר את מצוות היום. שחל. טיפש, כסיל, מה? הוא לא הסתכר על הבוקר, הוא גמר את מצוות היום. סיום הסעודה, הוא מסתכר, הוא הולך שלום. כן, אבל לכאורה זה ההפך מה... אבל למה? הרי מרדכי, מה מרדכי? לא הודו לו. אז אם לא הודו לו, אתה רואה מפה, שהוא רצה דווקא ביום טוב, והרמב"ם אומר לך ביום טוב, כן, אסור לך. אתה תעבוד לידי כל מיני עבירות. עוד יש להיין, והנה בגמרא מסכת שבת, על הפסוק והתעצו בתחתית ההר, אמר רב דימי, אמר רב דימי, בר חמה בר חסה, מלמד שקפה הקדוש ברוך הוא להם את ההר כגיגית, ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה המוטה, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. אמר רב אחא בר יעקב, מכאן מודה רבה לא ראיתה, פרש רשי, שאם יזמינם לדין, למה לא קיימתם מה שקיבלתם עליכם? יש להם תשובה שקיבלו, באונס, כמו שאנחנו יודעים, נכון? אמר רבא, אף על פי כן, הדר קיבלו בימי אחשוורוש, לכתיב קימו וקיבל, וקיבלו היהודים, קימו מה שקיבלו. נכון? זאת אומרת, אנחנו יודעים שבפורים, הסיפור זה שיש לא רק... החלו לעשות במתן תורה, יש לה קבלה של מתן תורה מצידנו. שואל הרבי, ולכאורה תמוע ביותר, בוודאי קבלת התורה מדתם ומרצונם בימים ההם, בימי הפורים, הוא עניין עיקרי ויסודי בתולדות עם ישראל. ואם כן, מדוע, אמי, לא מצינו שום זכר וביטוי לזה מצוות היום בפורים? ולמה לא קבעו חז"ל בקיום יום טוב דפורים זיכרון לדורות, למאורע כה נעלה וחשוב של הדר קיבלוה? עם ישראל קיבל עצמו את התורה מחדש. ובהלכות גדולות, מה זה? הלכות גדולות. בהלכות מגילה, אומר שם, ועדיף יום הדפורים כיום שניתנה בו תורה, ומכל מקום לא מצינו אפילו רמז לכל זה בכל מצוות בענייני היום. בעל הלכות גדולות. אז הרבי ב-36, בהערה 36 אומר, שבפשטות יש לומר שכל המצוות המיוחדות של פורים, קריאת מגילה, משלוח מנות ומתנות לאביונים, שאר המצוות, קריאת מגילה, הזכרת על הניסים והסעודה, נוהגים בכל יום טוב, מבטאים העניין של קימו וקיבלו, שכולם הם הוספת קיום, חיזוק ועידור על מה שקיבלו כבר, מצוות התורה. זאת אומרת שכן יש פה איזה משהו שאתה יכול להגיד, שיש בפורים חיזוק, כי מה זה קיבלו? עכשיו אני מוסיף מעצמי, אני עכשיו רוצה באמת לקיים את התורה, ועכשיו זה בגלל שאני נותן לזה חיזוק, ואני מוסיף, אני גם יעדר, ואני אעשה עוד, יש פה כאילו איזשהו משהו. מתן תורה, 1,000 שנה בערך. היה בית מקדש ראשון. ועדיין הם לא קיבלו את זה מעצמם. זאת אומרת, הם עשו, הכל בסדר שם? והרבי מביא דוגמה שכתיבת המגילה היא הוספה בתורה שבכתב, ומצוות קריאתה היא הוספה על מצוות הלל, ובשלוח מנות הוא קיום וידור מצוות ההבטלחה כמוך, ומתנות לבנים הוא ידור והוספה מצוות צדקה, ובפורים נוסף החיוב לחפש אחר עניים, וכל זה מראה על קבלת תורה ברצון שהיה בימי פורים.
האדם עושה דבר ברצון ובחשק, אינו עושה רק הנצרך לצאת ידי חובתו, אלא הוא מוסיף ומאדר בעשייתו מאחר שזהו חפצו אמיתי. לכן האדר קיבלו בימי חשבוש מתבטא דווקא על ידי קיום מצוות של תורה, אבל בתוספת בעידור. שבכל זאת קצת קשה, על מה אנחנו מדברים? על כל תקופת המדבר, כל תקופת... שופטים. כמעט 500 שנה של המשכנים, משכן שלו, משכן... עוד 400 שנה. עוד 410 שנים בית המקדש, איך אומרים? השכינה הייתה בעיצומה בבית המקדש. אז איך אומרים? רק עכשיו בפורים, פתאום עזר קיבלו, 1,000 שנים אנחנו כבר מקיימים תורה. מה שמוטי אמר עכשיו, כן? אמרת את זה מוטי? ממש קשה, 1,000 שנה הם לא מקבלים את זה, מה קורה? ממש כאילו. אז אין? רגע, מאיפה הרמז שקיבלנו את התורה בלגיסים? אבל אמרתי את זה לרב ספור כבר. מה שכתוב במגילה, המגילה אומרת. כן, אבל מאיפה... קיימו וקיבלו היהודים, שהחלו לעשות. קיימו וקיבלו. קיבלו, בא מלך, רוצה להרוג אותך, אין לך ברירה, הם אומרים לך ככה, ככה, גם מלך ספור. תכף תראה שיש ברירה. אה? תכף תראה שהיה להם ברירה. שוכרון, מה שאלת עכשיו גם שאלתי אותו בגלל. הלאה. יש לזה גם תשובה, אבל עדיין, מתי הם קיבלו? חיים. שהם צריכים לעבוד את כל היהודים מצב אנשים עד יום אחד. ולפיכך נראה, דלת, סעיף דלת, שעד רבה. נכון. שימו לב לחידוש הבא של הרב. לפיכך נראה שעד רבה. איפה אנחנו? בדלת. דלת, כן. לפיכך נראה שעד רבה, תקשיב רב. עיקר חובת השמחה בפורים הוא מחמת שהוא זמן קבלת התורה מרצונם. ודווקא משום אחי, חובת השמחה גדולה מופלגת כל כך, עד דלא ידע, וכך הוא ביור הדברים. זאת אומרת, הרבי אומר, זה לא שאנחנו לא מזכירים מה דרכים לו, הפוך, זה כל הסיפור של פורים. זה עיקר השמחה פה. וכל השמחה זה סביב הדבר הזה בעצם. יש פה מהלך של עם ישראל שמקבלים את התורה. יש פה שמחה גדולה מאוד, שמחה שהתורה היא לא רק ניתנה בכפייה, כמו שהיה בשבועות, אלא זה משהו שאנחנו מקבלים את זה עלינו, ולכן השמחה של פורים היא כל כך גדולה. חידוש, לא? לא שמעת את זה אף פעם. בוא נראה, הרבי מסביר את זה. בגלל שהיו אחדות. לא בגלל. עיקר חובת השמחה בפורים חמת שהוא זמן קבלת התורה מרצונם. ודווקא משום כך, חובת השמחה גדולה מופלגת, הוא כך עד דלא ידע. לא יהיו בחדות, לא יוכלו לעשות, כמו שאתה אומר. אבל אתה יודע... אבל זה כמו הרב פורשת. אה? מה שהרבי אומר, איך אתה תופו זו כמו הרב פורשת? ילדים הייתה הורה שמחה בסון ועיקר. אומר רב יהודה, הורה זו תורה. למה כל כך הורה? כי קיבלו את התורה. לא סתם קיבלו. יהודים לא רוצים. לא, אבל הכל פה זה רמזים, רמזים. הרבי אומר פה, הוא שואל כביכול, למה לא מזכירים את זה? אם זה העיקר שכתוב, אין שום שכל. אתה אומר, תורה, הורה זו תורה. נו, בסדר, למה לא? בסדר, הגמרא אומרת, אבל הגמרא לא מציינת שבגלל הנקודה הזאת כל השמחה. יש את השמחה. זה כאילו, זה חידוש של הרבי, הרבי אומר פה חידוש, צריך להבין, הוא צריך להזדיר את עצמם שם. הוא חטא, הוא חיים בפרק. אבל כמו מעלה תורתו. אין תורה. כמו לקשים לרבי. אני פשוט חזק בדברים האלה, שעם כל הכבוד, עם כל הכבוד, אחרי הסיפור של המגילה, כמה שנים אחר, דריווש, ויש אומרים שהוא היה בן של אסתר, נתן את הרשות שוב לבנות את בית המגילה, ובנו את בית המגילה. אתה מחזק את מה שהוא אומר פה. זה לא קושי על הגמרא. אתה מחזק את זה שאם כל זה שהיה בית מקדש,
ואם כל זה שראו ניסים גלויים והכל, עדיין לא קיבלו. לא, עדיין לא קיבלו. בית שני כבר. בית שני, אתה אומר. לא, לא, ממש לא. טוב, הלאה. הקושייה היא קושייה. למה קושייה? אין קושייה. בן אדם, קיבלנו את התורה בקפייה, זה לא מה שלא קיבלנו. קיבלנו את התורה בקפייה. אחר כך קיבלת את התורה ברצון. גם קיבלת ברצון. זה לא אומר שאתה תשתנה. קיבלת, קיבלת. לא, זה אומר שיש פה שינוי. יש שינוי. ברגע שאדם מקבל מרצונו משהו, זה כבר סיפור אחר. גם לפני מתן תורה, היינו אחרים, קיבלנו את התורה, בקפייה, אבל קיבלנו אותה. אבל זה לא בקפייה, לפי הרבי הוא צדק, מה שכתוב, כפר עם ארשי גיגית, לא שהוא מה שנקרא עמד והפיל עליהם את הארץ, אלא הוא עשה להם כזאת אהבה, שהם לא יכולים להגיד לו. אבל זה יכול להיות שבן אדם מקבל באהבה, בפורים. ועדיין יש לו יצר הרע. ועדיין יש, ואיך, והקאטי, עבדי אחשוורוש ענן. הם עדיין נשאר עבדי אחשוורוש. ורצו להישאר עבדי אחשוורוש. לא כולם. וגם עוד אחד. הלאה. היה לו נחמד להיות שם. טוב, וכך הוא ביור הדרכם. אפשר להמשיך, הלאה. הבנו, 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 עכשיו ממשיכים. הלאה, יפה, הבארת את הביור. ברמב"ם הלכות יסודי התורה, עכשיו הרבי צריך להסביר, וכך הוא ביור הדברים. כן, אז אמרנו, תשימו לב, הרבי עושה פה איזושהי נקודה שצריך להבין אותה, שאנחנו לא ידענו שהשמחה הגדולה של פורים זה בגלל קבלת התורה בכלל, וסביב זה, זה הציר, זה מה שעומד מאחורי פורים בגדול, זה המנוע. אחר כך אתה רואה את זה במצוות, כן? אבל התכלס זה עיקר חובת השמחה בפורים. הרבי צריך לברר, וכך הוא ביור הדברים, צריך להבין את הדברים, לא, לא פשוט. ברמב"ם הלכות יסודי התורה כתב לעניין התגלות הנבואה לנביא. וכולן אין רואים מראה הנבואה. אברהם, אנחנו וכולם אין רואים הרי הנבואה אלא בחלום בחזיון לילה, או ביום אחר שטיפול עליהם תרדמה. וכולם כשמתנבים אבריהם מזדעזעין, וכוח הגוף קשל, ושתונותיהם מתערפות חולי. וטב הדבר פשוט. כי ההכרה וההבנה האנושית הרי היא מוגבלת ומגושמת, ואין ביכולתה לתפוס ולהשיג גילוי דבר השם ורצונו הבלתי מוגבל. בסוגריים, דערי הבורא התברך הוא ודעתו וחייו אחד, מכל צד ומכל פינה, מכל דרך ייחוד. הוא היודע והוא הידוע והוא הדעה עצמה, הכל אחד, זה פשוט מהרמב"ם. נכון. לכן, לפני שיוכל הנביא לקבל דבר השם, דרוש לשקט ולשכך כוח המחשבה, ואת זה עושים על ידי תרדמה, בכלל ששכלו המוגבל לא יחוץ ויעכב השפעת הנבואה. ובית הנבואה קשל כוח הגוף ומתערף, כוח המחשבה מפני עוצם הגילוי האלוקי, שהוא למעלה מיכולת הכוחות האנושיים הטבעיים, ורק משה רבינו מתנבא והוא ער ועומד וכו', גם רמב"ם. הוא רואה פה שטוב לישון, כדי שנהיה כמו הנביאים. הוא עוד לא אמר טוב לישון, הוא אמר שהנביאים היו מקבלים את הנבואה בלילה בחזיון לילה, או ביום נפלה את הרדמה. זאת אומרת, מתי היה הנבואה? רגע, אתה כבר רוצה להיות רבי? שנייה, חכה רגע. אני מבין מה אתה רוצה, אבל חכה שנייה. אבל מה אנחנו רואים שנביאים, איך הם קבלים נבואה? שינה. ובפירוש המשניות, ביאר שמשה רבינו, ובפירוש המשניות ביאר שמשה רבינו התעלה מעל מין האנושי ונכלל במעלת המלאכים, דהיינו שגופו ושכלו היו זקים וטהורים, ולא היו חוצצים מפני השפעת הנבואה. אוקיי? זה עד כאן המעלה של משה. ויעוין בטור אור החיים, שחסידים ואנשי מעשה היו מתבודדים ומכוונים בתפילתם עד שהיו מגיעים להתפשטות הגשמיות קרוב למעלת הנבואה. והוא גם כן מאי טעם, מאותו הטעם. אי אפשר להגיע לדבקות בהקדוש ברוך הוא לתפילה כל זמן שהכוחות הגשמיים בתוקפם. כי אם על ידי התעלות מעל השפעת הגוף, זה נקרא התפשטות הגשמיות. זה נקרא ללמוד חסידות לפני התפילה.
לא רק, לא מספיק. אז אתה מגיע לזה? לא, אתה צריך גם להתבונן אחרי התפילה, אחרי הלימוד שלך, ואתה צריך גם... אפשר מתפלל את זה אחר. זה הנקודה, כאילו. כן. ועל דרך זה, מתפרש... ועל דרך זה מתפרש עד היית בגמרא מסך שבת. ברוך אומר באותו. פשטות הגשמיות, הוא יפשיט את המעיל שלו בירו. ועל דרך זה מתפרש עד היית בגמרא שבת, שעל כל דיבור ודיבור, בעשרת הדיברות, שיצא מפי הקדוש ברוך שעת מתן תורה, יצתה נשמתן של ישראל, ומפני שמתן תורה התגלה אור השם בלי הסתר פנים כלל. כי באור פניך נתת לנו תורת חיים. ובן אדם נברא ומוגבל אינו יכול לסבול התגלות כזו. ולכן היו בטלים, היו בטלים במציאות ופרחה נשמתם. וזהו גם הפירוש עניין הכפייה שהייתה בעת מתן תורה כמובן לעיל. תנו לומר, רצונם של בני ישראל לקבל את התורה לא היה עצמאי, ולא בא מצידם בחירתם, אלא מחמת שמה? מחמת שהקדוש ברוך הוא התגלה אליהם וראו בריאה חושית כי השם הוא אלוקי ולכן הוכרחו הוא לא בא אליהם בטענות הוא עשה את העבודה ולכן הוכרחו לקבל מלכותו וגזרותיו הרי זה נחשב כמו שנאנסו בקבלת התורה מאחר שלא מעצמם בא הרצון כי אם מצד התגלות מלמעלה מה שאין כן בזמן דפורים, הרי עד רבה היה הזמן של אסתר פנים נורא. רגע, יש לי שאלה, האם זה היה באונס, כשבנות שקיבלו מתן תורה, אז אפשר לבוא אליהם בטענות על העגל. זה מה שמשה אמר גם. חלק מהטענה שלו הייתה. אבל מה זה הוכרחו? למה הוא אומר הוכרחו? מה זה הוכרחו? אתה עדיין יש לך... קודם כל, אתה רואה שהוא עושה הוכרחו כך. כן, נכון, בדיוק, אז אני שואל, למה... הוא אומר, כי יש שקפה למערכת גיגית, אתה רואה שיש פה מאמץ מלמעלה. אם אתה בפון, עכשיו, כשלא שמים לך את האקדח על הראש, אתה יכול לא לקבל, מה זה הוכרחו, לא? בזמן, אתה מה נדבר עכשיו, מתן תורה או על פורים? מתן תורה. אז מתן תורה, עוד הפעם. התגלה כבד ברכו, וזה אמרו לה כבד ברכו, הלכה נשמתם לא רוצים כך. מצוין. עכשיו, מי מכריח אותי? אז בתורה הוא מסביר שהעניין של מתן תורה הקפה למקרים את זה, גילוי אהבה גדול, שפשוט לא יכולו להתנגד אליו. אתה לא יכול להתנגד, שמישהו מאוד מאוד גדול אוהב אותך, ומרעיף עליך, ואומר לך, תשמע, עכשיו תעשה ככה, אז אתה עושה. זה אתה מעצמך, ישבת, חשבת, נתוך את הספר תורה, מוכרות תעיין, עוד חודש, חודשיים נדבר, תגיד לי אם אתה רוצה, לא, אין תהליך כזה. הוא הוציא אותם ממצרים, הוא דאג להם להכל, הוא הוציא אותם מהשבי, הוא חילץ אותם, הוא ריפא אותם, הוא הביא אותם, הוא הכל עשה עליהם, ועכשיו הוא אומר, קבלו את התורה, אז הם מקבלים. זה משהו, תהליך פנימי שהם עברו, לאו דווקא עדיין. זה עדיין לא משהו שבא מעצמם. לכן זה נקרא, הוכרחו. תכף, מתן, כולם פה. מה שאין כן, זה בזמן דפורים. עכשיו תסתכלו קצת, זה השקפה של אדמו"ר הזקן. אז מי שקצת קשה, אבל תהיו עם זה. מה שאין כן, בזמן פורים, עד רבה, היה הזמן של הסתר פנים נורא. לא שהקדוש ברוך הוא עכשיו בא ואמר להם, בואו תקבלו את התורה, הנה אני אוהב אתכם, אני נותן לכם, הפוך, בדיוק הפוך. בזמן של הסתר פנים נורא, עד שנגזרה גזרה, היו מה להשמיד ולהרוג, חס ושלום. ואף על פי כן עמדו בני ישראל בתוקף אמונתם במסירות נפש ממש. וכמו שביאר אדמור הזקן בתורה אור, דאילו, זה ביאור של אדמור הזקן, למדנו אותו ביחד, דאילו היו בני ישראל כופרים ביהדותם חס ושלום, היו מפקיעים עצמם מן הגזרה, והמן לא היה עושה להם כלום. זאת אומרת, למה מודגש יהודים? מה זה יהודי? זה פעם ראשונה מי יהודי. יהודי זה אחד שכופר בעבודה זרה. אז בהגדרה אז, זה היה, אם אתם יהודים, ואת לא מוכנים משתחוות אליי, ולא לדתי המלך, כן, שזה עבודה זרה, אז הורגים אתכם. אבל מי שלכאורה מוכן לא להיות יהודי, כביכול, כן, אז לא עשו לו שום דבר. ובכל זאת הוא אומר,
אבל לא עלתה להם מחשבת כפירה כלל, והיו מוכנים להרג על קידוש השם עבור אמונתם ויהדותם. ובערך 50, הוא מביא מאדמור האמצעי, גם כותב ככה. כי ידוע שבמי החשבירוש היה לבני ישראל מסירות נפש ממש כל אותה שנה בגזרת המן צורר היהודים שביקש לאבדם ונעשה הסכם אצלם, פה למטה. נעשה הסכם אצלם, כולם למגדול ועד קטן, נשים וטף, וחולק אצלם, שגם שהם נתונים מדעת גזירת המלך להרג, כולם לא ימירו דתם בשום אופן, גם אם יהרגו כולם ויאבדם לגמרי. לא עלתה מחגיעה לגמרי, שם בפועל ממש. ידוע בסירות נפש בפועל ממש, ששורשו מגיע למעלה, מעלה מאוד נעלה. אז אני רק רוצה להסביר שזה היה שנה שלמה. מה זה השנה שלמה, רגע? גם לאחדות שלו. זה מרדכי, זה משהו אחר. זה תפקיד שלו. לא, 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 זה מרדכי. אמר שכנה הרבה בשנה זה אמר. בסדר, אמן היא נפתחה. אחרי שהוא גמר את העבדה, הלך. בכל אופן, הגזרה בעצם... הגזרה הייתה שנה. הגזרה, נתנאל, הגזרה הייתה שנה. זאת אומרת, למרות שאמן הוצא להורג חודש אחרי שהצא הגזרה בערך, באדר הוא עשה את הפור, ובניסן אני חושב הוא כבר נתלה על העץ, או בתחילת ניסן הוא עשה את הגזרה בליל הסדר, בלילה השני הוא כבר היה על העץ, אבל הגזרה להרוג ולהביט את היום עולים הייתה י"ג אדר בשנה הבאה, 11 חודש קדימה, ואת זה לא הצליחו לבטל, כי המלך אמר, מה שאני אומר לא מתבטל, מה הם כן השיגו? כאמור כמה חודשים הם השיגו רשות, בכ"ג בסיוון נדמה לי, רשות להתגונן, לעמוד על נפשם. אז בעצם היה להם שנה שלמה, שהם יודעים שכולם עליהם, כל הסונים יש להם רשות מהמלך להרוג את היהודים. איגרות חדשות היו, לא? אה? איגרות החדשות היו שאפשר להתגונן. זה הכל, זה הכל. אז בעצם, בשלב הזה, בשנה הזאת, זה היה המסירות נפש שלהם. אז יותר אפשר מכך להדגיש, שלא רק השמחה הייתה פה עניין בזה, המסירות נפש של היהודים. בוא נראה, כן. המסירות נפש פעלה משהו, בוא נראה. ועל ידי שהפקירו. פעלה מאוד. זה הקיבלוע. זה הקיבלוע. נכון. שאלו תלמידיו לרבי שמעון בר יוחאי, ומה התחייבו בני ישראל בכליה? אמור אתם. מה, התחייבו בכליה או לא התחייבו? עבדו עבודה זרה בנבוכדנצר, והשתתפו במשתה. איפה קיבלוע באהבה? קודם כל, קודם כל זה היה אחר כך. דבר שני, כתוב... אתה רואה את זה אחר כך, אם קיבלת את התורה באהבה, וכתוב אהבה, וברצוננו, אז למה התחייבנו? קודם כל, שמשתחררו לצלם, כתוב שהם עשו את פניהם, לכן הקדוש ברוך הוא גם עשה את פניו, בפורים, אתה ראית את זה. זה אחד. שתיים, הם עשו טעות, ופה הם היו צריכים להחליט, איפה אתם? פה או פה? הם נעלו מהסעודה שלו. אוקיי, חבר, בואו נמשיך. ועל ידי שהפקירו את החיים וביטלו את עצמם להשם, זכו אז לקבלת וקליטת... הלו, אתם איתי? ועל ידי שהפקירו את חיים וביטלו עצמם להשם, זכו אז לקבלת וקליטת האור והגילום של מתן תורה, בסוגריים וכנל שקבלת אור השם וקדושתו באה דווקא על ידי ביטול כוחות הגשמיים המקבילים וחוצצים, כמו שראינו בנבואה, לקבל אורות כאלה אתה צריך להתפשט מהגשמיות שלך, וכל שכן שהם מבטלים את עצם החיים ממש להשם, אז כשהם עשו את נפשם, זה בעצם מתפשט מכל גשמיות, כי החיים שלי לא שווים, בלי תורה, בלי מצוות, אין לי חיים. ולכן זה סוג של בעצם אותו מהלך כמו התפשטות הגשמיות. וקבלה זו באה מצידם ומרצונם העצמי, בלי עזרה וסיוע מלמעלה, וזהו, ועדר קיבלוה בימי החשבירות. היי, והנה כשנקבע יום טוב של פורים לדורי דורות, וקיימו... למעלה, מה שקיבלו למטה, הוקבע, כן, זאת אומרת, המהלך של פורים, זה בעקבות המסירות נפש של עם ישראל, זה פעל... שנעשה בפעם הראשונה. כמו שאמרו, כל חג, כל חג זה, כמו שאמר ריזל, פירוש הכתוב, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, שעל ידי זכירת היום וקיום מצוות היום, חוזרים ונעשים כל הימים כמו הפעם הראשונה. וכן הוא בכל מועדי השנה, שאינם רק זיכרון בעל המאורות מסוימים, החגים שלנו זה לא רק חגים היסטוריים.
אוקיי, הגיע הזמן ש... יודע, יום בו... לא, זה לא היסטורי, זה לא רק היסטורי. זה גם אותו אור חוזר וניאור מחדש, אותו עניין. כמו פסח ליציאת מצרים, שבועות למתן תורה וכו'. כי אם שעל ידי קיום היום טוב ועשייתו חוזרות ונמשכות אותם השפעות שבסביבתם נקבעו. זאת אומרת, כשאתה מגיע חג, אז אותו אור שהיה בהתחלה חוזר וניאור, וזה מה שבחנוכה, אתה זוכר, כתוב, לשנה אחריהם, למה שנה אחרי זה? חוזר שנה. ולכן, בכדי שבני ישראל יהיו ראויים ומוכנים לקבלת וקליטת אור התורה, שזכו לה בימי אחשוורוש, שימו לב, אם כל שנה זה מתעורר מחדש, מה? קבלת התורה, נכון? וכדי לקבל את התורה, אתה צריך להיות בכלי, מופשט מגשמיות כאילו, להיות כלי לאותו אור שכל שנה חוזר, אותו אור שהם עשו הפעם ראשונה מסירות נפש, ולא כל שנה אתה עושה מסירות נפש, נכון? אז הם עשו מסירות נפש, והיו יכולים למות בשביל לא לוותר על הקדוש ברוך הוא, על התורה. אוקיי, הם פעלו למעלה, שכל שנה ושנה אותו אור של קבלת התורה מצידם מתגלה מחדש, ואז אנחנו צריכים להיות כלי לאור. איך נהיה כלי? אז חז"ל קבעו מצוות שתהיה כלי, תראה איזה מצוות. ולכן מכדי שבני ישראל ראויים ומוכנים לקבלת קליטת אור התורה, שזכו לה בימי אחשוורוש, קבעו חז"ל, אנחנו פה, קבעו חז"ל מצוות היום בשמחה, והיינו תמה, מה הטעם, שהמצוות יהיו בשמחה, ותכונת השמחה היא שמעלה את האדם מעל לחושיו, והרגשותיו שהורגל בהם או שהוטבעו בנפשו בתולדתו. כמו שעריך בזה אדמור הרשב, אדמור הרשב נשמעותו עדיין, הוא מביא כמה דוגמאות לזה. כמו, למשל, מישהו קמצן וקילאי ביותר, שממונו חביב עליו יותר מגופו, מפקיר נפשו על פרוטה אחת, ומעולם לא ייתן משלו לאחרים, אך כאשר הקילאי הזה עושה סעודת משתה לבנו ביום חתונתו, ושמח ביותר, אז ההתהפך לבבו לגמרי מצבו הקדום, ונשא פזרן וחסדן גדול, וירצה ויחפוץ מעומק נפשו שינוע כל מטובו. וכן אנו רואים שמישהו גבר רוח בטבעו בהתנסות גדולה, ישפיל את עצמו בעת שמחתו לבזות את עצמו כאחד השפלים. וכן גם במלאכים גדולים שכל עניין מלוכה ובמידת ההסתסות, מכל מקום, בית השמחה יהיה בענווה יתרה כמו אדיוט, פשוט ממש כולי אין שם עוד. אנחנו רואים שהשמחה, יש את התכונה כזאת לשמחה, שהיא מוציאה אותך מהטבע שלך, מההרגל שלך, מהאופי הרגיל שלך, מעמידה אותך במקום אחר לגמרי. שם אצל הרב רשב, הוא מאמר, דיבר, ערך 53. ולפי המבואר לעיל שאי אפשר לאדם לקבל התגלות אלוקית כל זמן שקשור ושקוע בהגבלת הגוף שלו. כן, זה שבני ישראל יהיו מוכנים ורואים בחונה ושנה בימים. לקבלת אור התורה מחדש, כמו בפורים הראשון, תקנו מצוות היום בשמחה. מה? שתכונתה לעלות האדם מעל כוחה דלא ידע, שפירושו לדעת הרמב"ם הוא עד שישכב את הרדמה. והוא אותו מצב שבו יוכל הנביא לקבל לבואתו. ושהנביא בא לזה על ידי הכנות רבות, התבודדות, התבוננו והתבודדות. ובפורים ניתנה היכולת להגיע לזה על ידי שמחה רבה ועצומה. לכל ישראל. כן. רק לנביאים. כן, והערה 56 זה ציטוט מהאדמור הזקן בתורה אור, והוא מביא פה את כל ההבדל בין יום כיפורים לפורים, ובסוף הערה בצד השני, אבל בפורים שהוא בזמן הגלות הוא על ידי שתיית היין דווקא, שבחינת יין משקר דיינו ביטול הדעת והשגה. זאת אומרת, אתה יכול להשיג בפורים על ידי שתיית יין לכאורה, וקיום מצוות היום, מה שבקיום הכיפורים לוקח לך הרבה הרבה תפילה. והנה... אתה יכול, יש לך שמחה, והנה, יש לך אותו רגע, והנה, רגע, והנה, טבע האדם הוא לדאוג, עכשיו תראו איך הרבי תופר את המצוות לנקודה הזאת בדיוק. בואו להם, עושים רעש וזה שכן פה. כל הדברים שפה הביתה. אבל זה עוד לא עושה לילה, אז אפשר לעשות אותה. ממש. אני אמשיך פה הביתה. אני אמור, שבע לא עושה את זה.
לא? לא תראה את השפירות. תראו לי מאה שפינים. כן. והנה טבע האדם הוא... והנה טבע האדם הוא לדאוג לצורכי עצמו. הוא בני ביתו יותר מצורכי זולתו. וטבע זה הוא מצד חומרו וגשמיותו. היות שבגופו הרי הוא מובדל ומחולק מזולתו. האדם דואג לעצמו קודם כל. אדם קרוב אצל עצמו. זה הטבע. וככל שיתעלה אדם ממעל הגבלת הגוף וחושיו, יהיה וחושיו יותר, יהיה רגיש לצורכי הזולת. וכיוון שכוונת חז"ל בתיקון מצוות שמחת בפורים, מצוות שמחה בפורים, היא כדי שעל ידי השמחה יתעלה אדם מעל להגבלת טיבו, לאחי תקנו שחייבים גם כן לוותר רגשי שמחתו על ידי מעשיו. בשני אופנים בזה, שימו לב איזה יופי. משלוח מנות לרעב, היינו שירצה, היינו שירצה בשמחתם של חבריו, השייכים לו ושווים אליו, כמו שרוצה בשמחת עצמו. והרי זה שינוי ממצב הטבעי של בני אדם, שצרכי הזולת, אפילו חברים, אינם נוגעים לו כשל עצמו. מכל מקום, אין זו יציאה גמורה ממצבו הרגיל, כיוון שדואג רק לאלו השייכים לו. יוסף. והשנית, מתנות לאביונים. דהיינו שנוגע לו שמחתם של אלו שאינם שייכים לו, ואינם בדרגתו כלל, עניים ובללים. ועל ידי זה מראה האדם שהתעלה לגמרי מטבעו הגשמי והגבלות הגוף, עד ששמחתם של אלו חשובה לו יותר משמחת עצמו. והערה 57 חשובה, תראו זה יופי. ויש לומר, אתם רואים בערך 57 למטה? אל תדלגו על זה. יש לומר שלהכי מביא הרמב"ם חיוב משלוח מנות יחד עם החיוב סעודה בהלכה אחת, כיוון על ידי שניהם מתקיים אותו הסוג של שמחה. רגע, נמשיך בעמוד הבא. עוד של הרבי בעצמו. לפעמים הביאו לרבי, בטח עד הרבי. מה שאין כן, מתנות לאביונים שמבטא עניין של שמחה עד כדי יציאה גמורה ממצבו הטבעי. בא בהלכה בפני עצמה. אוקיי, אז... זאת אומרת, למה הסעודה ושלוח מנות זה ביחד ומתנות לאביונים? כי סוף כל סוף, גם בסעודה וגם למשלוח מנות, זה קרוב אצלך. כי זה אתה או החברים שלך. אתה לא יצאת כל כך מעצמך. אבל מתנות לאביונים, שאתה צריך לחפש אביונים ולמצוא אנשים שאתה לאו דווקא מכיר אותם, ולאו דווקא אתה קשור אליהם, ולאו דווקא בא אליהם. אתה מבטל מאוד את האגו שלך. מה? וזהו שכותב הרמב״ם, שכתב הרמב״ם, שמוטב להרבות במתנות לאביונים יותר מסעודתו, ומשלוח מנות, שאין שם שמחה גדולה ומפוארה, אלא שמח לבנים. כי דווקא על ידי מתנות לאביונים, הרי האדם הוא מבטא על ידי מעשיו, שמחה רבה ועצומה עד כדי התעלות לגמרי מעל רגשותיו הטבעיים. וזהו עיקר המכוון במצוות שמחה של אדם. צא מעצמך. עכשיו בהערה 58, תראו איזה יפה. על פי המובהר בפנים מובן איך שכל שלושת החיובים הנעל ביסודם אינה אלא מצווה פה. אחת של שמחה. אלא די יש שלוש דרגות בעניין השמחה גופה, הבאים לידי ביטוי על ידי שלושה אופנים. הסעודה שמחת עצמו. משלוח מנות היא דרגה יותר גבוהה בשמחה, שמרגיש שמחת חבריו כשמחתו הוא. הוא הולך לשמח את החברים שלו. והשמחה הכי גדולה מתבטלת עם מתנות לאביונים, ששמח בשמחתם של אלו שאינם שייכים לו כלל כבפנים. ואם רוצים, יש בהמשך עוד... אם יש לו אורחים, אם יש לו אורחים עליהם, אז גם טוב. אז אביונים צריך להכיר אותם? לא, הוא אומר, בדרך כלל אביונים, לאו דווקא מכיר אותם. איך אתה יכול... איך אתה יכול... לא מדקדקים בפור. אם אתה לא מכיר אותם, לא, בסדר, זה מתנות לאביונים, אבל אני אומר, בדרך כלל, אדם, בדרך כלל, המתנות, אני אומר בדרך כלל, כל פעם יש ארגונים, אתה יכול לתרום שם את הכסף. בדרך כלל סעודה ומשלוח מנות לחבר'ה, ומתנות לאביונים, אתה לא נותן לחברים שלך, נכון? בדרך כלל. אלה, יש לך איזה חבר שצריך אותך, בסדר. אבל ברוב המתנות לאביונים, לאיפה הולכים? לא אנשים שאתה מכיר כל כך, נכון? זה מה שהרבי אומר פה. וזו הדרגה הכי גבוהה שבכולם. באמת, צריך לפרסם. בבקשה תראו לבואות הגורסת. כלומר ראשונה, תבואו. וזהו שממשיך הרמב״ם, הלו. אנחנו מסיימים. וזהו שממשיך הרמב״ם. רק שחילן תו ירוק. וזהו שממשיך הרמב״ם שהמשמח לב האומללים האלו דומה לשכינה. שאלו, למה דומה לשכינה פתאום מתנות לאביונים ולא בצדקה?
ועניין זה נאמר רק ביחס לפורים. נתינת צדקה בשאר ימות השנה אינו שייך לדרגה של דומה לשכינה, כיוון שאין בעשייתו סתירה וניגוד לטבע בני אדם. ורק בקיומה של מצוות מתנות לאביונים מתוך שמחת פורים, דהיינו שהגיע על ידי שמחה למדרגה שנוגעת לו, שמחתם של עניים יותר משל עצמו, וזה הוא דומה לשכינה. לבשר ודם אינו שייך לרגש זה, וכיוון שאדם קרוב אצל עצמו, אי אפשר לו להרגיש שמחת זולת כמו שמחת עצמו. ומי ש... בדרך כלל כשאתה נותן צדקה, אז הצדקה היא ניתנת, אוקיי, מבקשים צדקה, נותנים צדקה. פה בפורים הצדקה זה חלק מהשמחה, לשמח אותם. בצדקה לא נאמר לשמח אותם, צדקה הוא צריך, תן לו. פה בפורים המתנות לאביונים זה לשמח, מה רמב"ם אומר? לשמח לב אביונים ואומללים וכו' וכו'. ולכן זה דווקא זה דומה לשכינה, שאתה מצליח להרגיש את השני ולרצות לשמח את האביון עכשיו. ומי שאכן הגיע למדרג זו אינו אלא מלחמה שהוא דומה לשכינה. נשמת כל יהודי חלק אלוקה ממעל ממש, ולאחי בכוחו וביכולתו להתעלות לגמרי מעל טבעו הגשמי ולדמות לשכינה. לא, סיום, הוא לא נתן את הנקודה... שר השנה, אל תרגיש את ה... אל תרגיש כל כך... לא שאל תרגיש, אתה לא מרגיש כל כך. אתה תותן צדקה בשר השנה, אומרים לך, תהיה כמו כאלה דבר, משהו מפרסן, אתה מפרסן. בסדר, אבל פה, רגע, יש עוד סיפור אחד קטן יפה. לא, אבל כל השכן שישנים לעשר, שבו אז בזכות זה אתה מקבל, כאילו. בסדר, זה כבר הוא אמר לפני כן. הוא אמר לפני כן, שזה הסיבות של הסיבות שחכמים תקנו דווקא את המצוות האלה, שהם כולם שמחה, זה כדי שתוכל כל שנה לקבל מחדש את אותו. זה מה שהוא אמר מקודם, הוא רק המשיך לתרץ את התפילות, שנייה. סיפור. כן, ישיבה יוניברסיטי בארצות הברית. ישיבה גדולה, משלבת ישיבה ו... הראש ישיבה, המפורסם שלה, היה הרב יוסף דוב סולובצ'יק. פורים אחד, באמצע שכל החבר רוקדים ושרים ושמחים, אז הוא מבקש שקט. כולם שותקים, הוא אומר, אני רוצה לספר את הסיפור. סיפור שהיה לי מהרבי מלובביץ', לי ולא. זה לא סיפרת עליו? לא. מה לא? לא את זה. לא סיפור. לא כולם שמעו. עוד סיפור. לא כולם שמעו. בקיצור, אז הוא מספר שפורים אחד, הוא היה בפריז, והוא קיים את המצווה של פורים, הוא לא יודע לשתות. אז הוא הלך לישון, אכל, שתה קצת והלך לישון, לקיים את מה שלמדנו פה, שצריך להירדם, נכון? זה מה שהוא יודע לעשות, הוא הלך לישון, הוא אומר, אני נכנס למיטה, אני כבר מתחיל להרגיש שאני תכף נרדה, פתאום טלפון. כן, הוא מרים את הטלפון, מהצד השני, המפקד של בית המעצר בפריז, הוא אומר לו, כבוד הרב, אתה מכיר שני אורסון אחד? הוא אומר לו, כן. הוא אומר, אני רוצה שתבוא לפה להעיד עדות אופי עליו. הוא אומר, אתה בטוח, רב שני אורסון, מכיר את ה... הרב יש שם אז? הם למדו שניהם ביחד בסורבו בפריז, הם למדו ביחד. וזה אומר, אתה בטוח, שני אורסון? הוא אומר לו, כן, תבוא מיד לתחנה משטרה, אם אתה רוצה לעזור לו. טוב, הוא יצא, עזב את זה. פורים הולך לבית המעצר, מגיע לבית המעצר, ויש את המפקד בבית המעצר, הוא יושב פה בזה שני אורסון, מה עצרו אותו, על מה? הפגנה לא חוקית. מי זה השני אורסון? זה הפגנה. הרבי. איזה הפגנה? הרבי היה עצור בתוך הבית המעצר. הרבי עשה הפגנה? מה היה... התבועדות אולי. קיצור, הוא מספר לו שוטר, מצא את השני אורסון, את השני אורסון, על גג של מכונית חונה, מדבר בסביבו מלא אנשים באים, ושומעים אותו מה עומדת. זה הפגנה. אז עצרנו אותו, כי זו הפגנה לא חוקית, ואסור לנו לעשות כזה דבר, ואני מחפש שמישהו ייתן לנו עדות סוף, שהבן אדם הוא בסדר, שאין לנו עכשיו פה איזה בעיה, עם מישהו שעושה בלגן. אז הרב סולובצ'יק אומר לו, אל תדאג, זה מה, הוא מסביר לו מי זה, הוא בן אדם מיוחד, הוא בן אדם מאוד זה, הוא כך וכך,
ואני מוכן אפילו לחתום, הוא חתם ערבות, ערבות שהוא מכיר אותו, הוא דואג לזה, ושחרר אותו מהמות. מת מאסר שיצא, אז הרבי סיפר לו שהוא עשה סעודת פורים, והוא לא הלך לישון. הוא שתה, כמו שכתוב, חייב אינש. אחרי שהוא שתה, הוא יצא לחובות פריז, והוא עלה על מכונית באמת, וחיפש, קרא ליהודים לקיים את המצוות, התחיל לאסוף יהודים, עשה אקל, קיצור השפות, ועוד, התחיל לדבר, ואז בעצם, ואז בעצם תפסו אותו. הוא מספר, רב סובייצ'יק, שאחרי שהוא השתחרר, הוא התקשר לרבנית שלו, והלך לסובייצ'יק אליו הביתה, ואז הם ישבו ביחד והתחילו להתוועדות, המשיכו להתוועד ביחד, דברי תורה, לרגילה, כל הזה, אומר עד הבוקר כמעט, ואז לסיום, שהוא בא להיפרד ממנו, הסובד שאומר, טוב, אז עכשיו אתה הצטרפת למועדון של הרבי, אדמור הזקן, אדמור אמצעי, היית יחד עם כולם, גם אתה היית בכלא, עכשיו אתה כבר ראוי להיות רב. אתה יודע כמה, אתה יודע כמה כבוד רבי עשה לו בהתוועדות? ראית פעם איך הוא נכנס להתוועדות? מאוד העריך אותו הרבים, היו גשר מאוד מאוד טוב, הוא בא להתוועדות כמה פעמים, פעם אחת שרואים את זה ממש בווידאו, זה היה יוצא כיסלב, אחת השנים. כן, גם היה, מאוד טוב. נוצא יותר גדול מאולי. תודה רבה, אברהם, ברק. להתראות, תודה רבה, נלדות.